בשנים האחרונות אנחנו כמעט כל שנה עוקרים משהו ושותלים משהו. יש לי אותו מקריס שתי חלקות, ויש לי טימסון שתי חלקות, ויש לי סייבל ויש לי סקרלוטה. וקרמים כמו שלנו, של ענבי מאכל, אין עבודת מיכון. הכל עבודה ידנית. זה המון המון ימי עבודה. ואנחנו בפירוש עושים קוסמטיקה, והכיף הכי גדול זה שסוגרים בציר בקרם, ואת מגיעה ליבולים טובים, והמדריכים אומרים לך שאת מעל ממוצע לחיש, אז הכתפיים מתרוממות יותר גבוה. לפעמים אני הולכת על העוקם, כי אני עושה ככה.